ועכשיו אנחנו עם חבר הכנסת חיליק, שעבר כמובן, חיליק בר, שלום. צהריים טובים. אז יש עליך שתי לשעברים, אחד חבר כנסת לשעבר וגם לשעבר מזכ"ל מפלגת העבודה. נכון. קודם כל, איך אתה מרגיש היום? מרגיש מצוין, ברמה האישית ברוך השם טוב, אני מקווה שגם ברמה הפוליטית והישראלית יהיה טוב, אבל יש הבדלים בין הרמה האישית לפוליטית, באישי ברוך השם מצוין. גם אתה חושב שהוא עשה את זה מאוחר מדי? אבי גבאי? את מה? את ההחלטה שהוא לא התמודד? כן. כן, שבא, הוא אמר כמה פעמים במהלך הדרך שהוא כנראה לא התמודד. אני חושב שזה נכון שהוא לא התמודד. אבי גבאי קיבל באמת הזדמנות, כמו יושבי ראש אחרים, לנהל קמפיין, להחליט לאן המפלגה הולכת. עשה מה שהוא חושב שנכון, מה שהוא חושב שהוא יכול. עבד קשה, אגב, בשטח, אבל כנראה גם אמירות קודמות שלו וגם איזושהי פגיעה בבייס, למרות ש... לזכותו יאמר, התנצל עליהם לא מספר פעמים, כנראה שזה לא עזר, והצונמי הזה של כחול לבן, שני הדברים הללו יחד הביאו אותנו באמת לתוצאה הגרועה ביותר בהיסטוריה של המפלגה המפוארת והחשובה הזאת, ולכן אני חושב שהוא מבין שאין מקום להתמודדות נוספת שלו, וזאת החלטה חכמה מבחינתו. אתה דיברת על הצונמי שהגדרת אותו כחול לבן כצונמי, יכול להיות שבכלל הבחירות הקרובות זה לא משנה מי יעמוד בראש מפלגת העבודה, התוצאית כנראה תהיה נמוכה, כי אנחנו לא רואים, אתה יודע, אנחנו לא רואים את כחול לבן יורדת בצורה דרמטית לטובת מפלגות שמאל כאלה ואחרות. מה בעצם? אולי עתידה של המפלגה כבר, מה שנקרא, פג תוקף? לא, ממש לא. אגב, אני גם בהיסטוריה שלי, גם אצלכם, כל מי שהספיד את מפלגת העבודה, אמרתי בעבר, וזה הוכח כנכון, אי אפשר להספיד את מפלגת העבודה, היא מפלגה שורשית עם בסיס תומכים ענק שצריך לדבר אליו. עכשיו תראה, כחול לבן לשאלתך לא יורדת כרגע בסקרים, כי אנחנו לא יודעים מי יוביל את מפלגת העבודה. אני בהחלט חושב שיש משמעות אמיתית למי יוביל את מפלגת העבודה, ולאחר הבחירות ליושב ראש, לכשיבחר היושב ראש החדש, אם יהיה היור הנכון, ואם ידע לדבר לקהלים נוספים, ואם ידע לאחד ולגבש ולאחות את השברים, אני חושב שתראה שדווקא כחול לבן, שלא בדיוק ברור לגוש המרכז שמאל מה האידיאולוגיה שלהם, לא בנושא המדיני ולא בנושא הכלכלי, יושבים שם ימין ושמאל באופן קצת הזוי, אני חושב שאז תראה מגמה של חזרה של מפלגת העבודה לציבוריות הישראלית ולבסיס התומכים שלה. טוב, לך תדע, יכול להיות שזה יקרה. תגיד, האימור שלך היום כמי שצופה ככה לטרבונה, יש מספר אנשים שהם בעצם רלוונטיים לתפקיד הזה, לפחות עד עכשיו הם הודיעו שהם התמודדו, יש את אמיר פרץ, סתיו שפיר, שמולי עדיין מתנדנד, לא בטוח אם הוא רוצה את זה. את מי אתה היית רוצה לראות בראש? תראה, מאלה שהצהירו עד עכשיו שהם... דני יתום ואהוד ברק גם שכחנו, כן. אני לא ראיתי שאהוד ברק הצהיר, אבל מאלה בכל מקרה, מאלה שהצהירו עד היום כוונות להתמודד לראשות המפלגה, אני באופן אישי חושב שהכי ראוי הוא אמיר פרץ, גם בגלל הניסיון הרב שיש לו בתוך המחנה המרכז שמאלי, גם בגלל כל מה שהוא עשה, וגם בגלל, אגב, שהוא היחידי שהוכיח בהיסטוריה... הוא מביא קולות מהימין, כן. שמביא קולות מהימין ושניצח את הליכוד בכל הקלפיות המסורתיות שלהם, קריית שמונה, דימונה, סדרות, נתיבות, צפת ואחרים, ואני חושב שזה נתון שאי אפשר להתעלם ממנו, ולכן מהמועמדים שישנן כרגע, אני חושב שאמיר פרץ הוא בוודאי המועמד הנכון. טוב. וגם לאחות את השברים המאוד גדולים שלנו. אז בוא נאמר ביחד שהוא היושב ראש הבא, מה אכפת לנו? את זה החליטו הבוחרים, ובהחלט אני חושב שזאת תהיה בחירה נכונה. חבר הכנסת לשעבר חיליק בר, גם מזכ"ל למפלגת העבודה לשעבר, תודה רבה, שיהיה בהצלחה. תודה לכם, צהריים טובים.